תיבת נוח שידוכים, מכאן תצאו זוגות זוגות בלי אחריות בכפוף לתקנון, טעות לעולם חוזרת, שלום, איך אפשר לעזור? אוקיי, שידוך לבת. בת. טוב, בוא נראה מה הטיפוס, שנייה. כן, חם אבל נוח, מקפיד על הלכה, שנייה, אתה רץ לי, אתה רץ לי, אתה לא תוסרד השנייה, אוקיי, לא רותח יותר מדי, גם אוהב ילדים וגם מסתדר איתם, וואה. שמע, חתכת רשימה הבאת לי פה, אבל רשמנו את הפרטים, בזה הרגע הם גם נקלטו במערכת. אז נחזור אליך, תודה רבה שהתקשרת לתיבת נוח שידוכי, מכאן תיצוץ. שוקי, אמרת שקוראים לך? יש לי בשבילך מישהו שפיץ, בשבת הוא אצלי. תגיע, סגור, ביי. עכשיו שוקי ברגמן. חם אבל נוח, מקפיד על הלכה, לא רותח יותר מדי, מסתדר עם ילדים, זה בול מה שחיפשת, אה? אין. גאון אני, גאון. נכון? מה? מה זה? מה זה? לא, לא אני. מה זה זה? כן, הנה. הפלחת לי תחשת. אה? לא, פחות מיד. בנחת שוקי. בוא אלה! שוקי בנחת. תגע נחת לכם פה מיד. שנייה. הידורית, המיחם החם הבא, מנגנון נעילה כפול, ברז נעילה בטיחותית, פנות בטוחות למגע ומעבר אוטומטי למצב שבת. בקיצור, כל מה שחיפשתם. כמעט כל מה שחיפשתם.